The one thing that we share above all is love. We will do our best to show you this love tonight. I hope you'll be able to feel it as well. And at the end of the day, you come out of the concert with more love within you than what you came in inside. Thank you very much. המופע הזה באמת התחיל אצלנו בארץ בסיבוב של חודש שהיה בכל הארץ, אחר כך הגענו איתו גם לאירופה וגם למרוקו, ועכשיו ברביקן בלונדון. אני חושב שזה אחד השיאים של התזמורת הזו בכל הזמנים. אנחנו בלונדון, בברביקן, ואני מאוד מתרגשת. נראה לי שיהיה ממש כיף. תהיה אחלה של פעם. זו הצלחה שלא מגיעה ביום אחת, זה לוקח שנים. במקרה שלנו עשרות שנים. וזה נראה לי רק התחלה של ההצלחה הגדולה. תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, זוכה להיות כאן הערב רגע מרגש והיסטורי. אני גם כן מאמין שמכאן אנחנו נביא את הבשורה המוזיקלית החדשה של התזמורת לעולם. הגענו למעשה עם מופע הגנאווה שלנו, מופע שמשלב את הטקס הספיריטואלי הזה, הדתי, הטקס שלוקח את הרוחות, את הדמויות המיסטיות שעומדות בראש השבטים של הגנאווה. והמוזיקה הזו שבמקור מנוגנת בהרכב מאוד מאוד מצומצם של מעלם, שזה מהדי שלנו עם הגימברי שלו, וקויוס מקבלת פתאום את תלבושת הברודווי הים תיכונית ביחד עם התזמורת שלנו ועם עומרי מור הגאון. With like classical orchestra, I never think that my trance music can be happen. And because of this guy, it happened. So I want to say thank you so much, Tom. Thank you. It's fantastic. It's a really amazing concert. אבל לא חשבתי שהקהל יתפעל בצורה שהוא יתפעל, באמת חוויה בלתי נשכחת.